אתמול פגשנו את דניאל, טימי ודינו, שהם גולשים מקצועיים. וואו. גלשנו ביחד באתר וראינו שהם חתולים. כשניסינו להיות גם חתולים, עידן פרק את הכתף. אני עידן, ועכשיו אני צריך להתמודד עם ההשלכות. בשלב הזה כבר הייתי בטוח שהלכה לי הרפתקה בערים, אבל בערב כבר הרגשתי באופן מפתיע הרבה יותר טוב, והאמת היא שהחשש העיקרי שלי היה שחסרי התועלת יגידו לי שהם לא מרגישים בנוח עם זה שאני אבוא. אבל למזלי הם זרמו אחרי ששלחתי להם את הסרטון הזה בערב. Guys, I just... I feel really, really good. I'm fine, guys. Really. זה כבד. אז אני הולך להכחיש את המרפאה, כי אני יודע מה יגידו לי, ונמשיך בתוכנית המקורית. אולי זה מרגיש טיפה טיפשי למי שרואה את זה. מי שרואה את זה חושב שאתה טיפש, אין ספק. כן, אבל היא גם יחסית סבבה למה שקרה לה. תרים את היד. אני יכול להרים את היד. כרגע זה כואב עם התיק. כנראה שאני אבוא לא לגלוש, אלא פשוט לבקטה. אין כל כך אופציות אחרות. יש אופציות אחרות, הן עולות מלא כסף והן פחות כיפיות. נכון. ואני סוחב הכל. הם סוחבים לי דברים. כרגע אנחנו נוסעים נסיעה קצרה מהמלון לבית של דינו בלך, כדי להתארגן לפני העלייה לבקטה בהר. חוץ מזה הכרנו פה את מרקוס, שהוא צלם וידאו מקצועי, והוא גם יוצר סרטי סקי משלו. דינו לעומת זאת מרגיש קצת חולה בימים האחרונים, אז הוא יישאר בבית היום ויצטרף אלינו מחר. Very nice, very pretty. Feeling a bit sickish? Yes, unfortunately. I have to do the wise thing and recover one day, and then I'll be down tomorrow. And I bring everything that you forget today. הנה רשימה של דברים גדולים ומסורבלים שאנחנו מביאים איתנו לה. ביגוד חם, ציוד צילום, ציוד איתור וחילוץ, ווקי טוקי, נעלי שלג, מקלות הליכה, נעלי ערים, קסדות, גרביים, מלא גרביים להחלפה, עתיק כבר כמעט מלא, מים, מצית, לא לשכוח מצית וציוד גלישה כי אחרת מה הקטע. וזה עוד בלי שהבאנו... Nuts, teases, סוכר, snacks, boiled eggs, beer. מרגיש שאין סיכוי שזה נכנס בתיק, אבל גם אין סיכוי שזה מספיק אוכל. הם מכינים לך פה סנדוויצ'ים, זה אפשרות לבוא לבחורה בר הדלפק. שניצל, קטשופ, מיונס וגבינה. 2.5 יורו. מה? מה פתרון לחסוך ממקום? לאכול אותו. לאכול את האוכל. שים בבטן. אנחנו תופסים עכשיו אוטובוס מהסופר לתחילת המסלול, ובגלל שיצאנו קצת מאוחר היום, אנחנו בלחץ מבחינת שעות אור. השמש שוקעת ב-5.5, וזה מסוכן להיתקע בהרים בחושך, אז אנחנו ממהרים. נראה כבד. אנחנו שמים על עצמנו מכשירים לגילוי עצמי. יס. תתחיל להיות לחץ כי הזמן אור שלנו ממש קטן. קדימה, ללכת, אין זמן בזה. אוקיי, so the day starts walking in the woods. How long is it? I don't know, I think Timmy said 15 kilometers. 15 kilometers. That's a lot. At least we're starting on... on a road. היי, תראה איזה יפה, הכל פה עכשיו נראה כמו איזה ציור עם הערפל והעייפים. איך המרגש? קשה, כבד, אבל ממש יפה. מדהים. הדבר היחיד שמבאס לי ברגע, תכף, זה הרעש אחר הזה. כן. בטח עשינו כאילו קליפ שאין פה מוזיקה נעימה, ממש כזה, אבל לא, אתה שומע פה. יודע מה? בהתחלה חשבתי שאני אעשה את זה עם תיק יום. ומזל, מזל, מזל שהורידו אותי פה מהרעיון הזה. והבאנו תיקים כאלה של... כמה? 30? כמה ליטר יש לנו? 40 ליטר? ממש כמו 40 ליטר. הוא עד לא שומע כלום. ברגע שהוא הולך עם הנעלי שלג, הוא פשוט לא שומע כלום. עוד! We did 2.5 kilometers in almost 1 hour. We have 12.5 more. So it means... We need to walk fast. Five... We need to walk faster. More hours. Noise! Noise back! Marcus, how is it going? It's getting heavy. I'm starting to get blisters on my feet, so I'm gonna do something about that. Aya. אנחנו מפה עוזבים את המסלול המוכן. ויוצאים לווילדרנס, לשלג הרך. וואה, זה הרבה יותר קשה. יש לנו עוד איזה 3 שעות של אור יום, ואנחנו צריכים לטפס עוד את כל ההר. כמעט ולא עלינו, עלינו כזה. עלייה מתונה. וואה, וואה. יהיה קשה. לא יודע, לא קשה לי עם זה.
וואי, אני ממש לוקח. זה מגניב שאנחנו פותחים ליין חדש, כאילו. Into the wilderness. Into the wilderness. I hope he didn't. Daniel turned around? He turned around, he went back. הוא מרגיש חוסר מוטיבציה, ולפעמים פשוט צריך להסתובב. למרות שדניאל הגשים לעצמו את החלום של חצי מהזמן לגור באוסטריה ולהתפרנס מלצלם גולשים מקצוענים שהם גם חברים שלו, כבר תקופה לא קצרה שהוא מרגיש לא טוב בכל מה שקשור לקריירת הצילום שלו. תחושות? רעות. רעות, תחושות רעות זה לא טוב. זה קורה לפעמים, שאתה נותן את הנשמה שלך במשך שנים, מגיע סוף סוף למה שחלמת עליו, ואז פתאום יש תחושה של מה אני עושה פה בכלל. גם כמו שאמרנו, דניאל וטימי איבדו חבר שיצא למסע דומה ביפן, ממש לפני שבוע וחצי. אז למרות שהוא מאוד ציפה למסע הזה איתנו, שהוא תכנן במשך חודשים, הוא החליט שכדאי לקחת הפסקה. אני לגמרי מבין אותו, זה נשמע לי כמו תקופה קשוחה. אין לי מה להגיד. The struggle is a big part of it. אנחנו ממשיכים בטיפוס. נראה לי שבחיים לא ראיתי כל כך הרבה שלג שלא נגעו בו בכלל. יפה פה מדי. בקטע שזה, אם תתעכב יותר מדי, זה מסוכן. אנחנו לא נגיע. המשמעות של עיכוב פה היא לא סתם ללכת בחושך. ברגע שהשמש תרד, הטמפרטורות תצנחו לבערך מינוס 10, וכל הסיטואציה תהפוך להרבה יותר מסוכנת. בגלל שכל כך יפה פה, זה די קל ליפול בפיתוי ולהרים את המצלמה ולהתעכב על עוד זווית ועוד שוט, אבל אסור. וואי, יש הרגשה כבר של מסע, מסע בצבא, הולכים. הגב שלי כואב. איך ההליכה בנעלי שלג? נראה לי זה מכשיר מדהים. אבל הוא קשוח. כל צעד צריך להיות צעד שמרים את כל הברך. מפעיל שרירים בצד כאן. כן. של השרירים... זה שרירים שאמרתי לכם להתאמן. Timmy, you're cruising. How are you feeling? Good. I feel it in my, like, in the toes. Uh-huh. I don't know. The whole time, whenever I feel pain, you just look around and you're like, well, it could be much worse. Yeah, we are here now. You must have beautiful glutes. Glutes? Thank you. He's going with the salsa in his head. Every second we stop, I just freeze. Yeah, it's getting so cold. אה, צריך קצב גם כדי להגיע בזמן וגם כדי להתחמם. אני יקר. זה לא הביקטות האלה. We go behind the trees, we do a little break, have a little bit of food, have a little bit of water, go down to the lake, traverse the lake, and then one time a little steep up, and then we are done. So what percentage did we do? We do like 99. La. No trust. I would say like the last part is definitely the most exhausting part. Yeah. So we do a break before. And we have no sun in about 5 minutes. יפה מדי. אנחנו בהפסקה, שנייה עוצרים, נחים, ואז פוש אחרון. יש לי קרח בבקבוק, אתה שומע? כן. סלאשי. Oh, I hope I don't fall going down here. פיצה, פיצה! הבנתי עכשיו תוך כדי עריכה שזה לא ברור למה אנחנו צוחקים על מרקוס. הסקי שלו זה בכלל סנובורד שנקרא ספליטבורד. גם של טימי. זה סנובורד שמתפצל לשתיים ויש לו מנגנון הליכה כמו לסקי טורינג. גם עליו מלבישים סקינים חד כיווניים ואז אפשר לטפס איתו את ההר. טימי כבר מנוסה אבל מרקוס משתמש בזה בפעם הראשונה, אז הוא בעצם גולף סנובורד שגולף בפעם הראשונה על סקי. יאו וילהל, you're killing it! Very good! מניאק. היי,
הגיע הצל, נהיה קפוא. זה הבקתה, נכון? כן. זה. נגיע לפני החושך? לא, אנחנו מגיעים בחושך. אתה חושב? הבקתה שם. אבל עדיין לוקח איזה שעה לעשות את כל העיקוף הזה. That is like the most dangerous part because it has like a huge face above it, so it's a lot of exposure. If that, there is danger, that is the dangerous. That is the dangerous place, but now that we're looking at it face to face, it looks to me like it is a little bit loaded, but not heavily and nothing that we could trigger from below. זה החלק הכי מסוכן, בגלל שהוא מאוד תלול וחשוף למפולות. אז כאן אנחנו שומרים מרחק, כדי שרק אחד ייקבר במפולת, אם צריך. תפעו לי בידיים. אנחנו חייבים לזוז מהר. אני במקום הכי מסוכן למפולת בערך, אבל לא יכולתי לא לעצור ולצלם. המצלמה קפה כבר לא עובדת, רק הטלפון עובד. הנה, זום. קחו זום. בום. You good? עידן, הכל בסדר? How are you, Marcus? Oh, not too good. Backpack was too heavy. Every 5 meters or my head is spinning. You need help? Not yet. We can take something off. Are you cold? No. Head I don't back. Know how much better it is with your boards on the back. I'm getting dizzy. Take it slowly. Yeah, don't get dizzy. You need to stick with me. If you're dizzy, then wait a minute. Yeah, but I can't wait too long because I'll be getting cold. You want some sugar? What do you have? Yeah, sugar is good, like. Wow. יש לנו עוד את הסיבוב הזה פה, והגענו לבקתה. אבל אתה מרגיש כמה אם לא היית מגיע, זה לא היה טוב. מרקוס אמר שהסוכר שועד נתן לו ממש ממש עזר לו. פשוט בום, מרים אותך, כמו קוק. לא עוד ניסיתי קוק. אך, האוסטרים פשוט יודעים מה לעשות כדי שיהיה אפי כשמגיעים לבקתה. תראו את זה. זה גם ככה אפי וזה הוסיף. עוד כזה קמצוץ. הגענו לבקתה, כמעט בחושך, שעה 6. התחלנו בערך ב-12:30. יש פה... בית של קיץ, אנחנו ישנים בבית חורף הזה, הקטני הזה, עם הנוף הכי יפה בעולם. It's just open? Don't need a key. Marcus, how are you? Pretty exhausted. Yeah. Had a short moment where it was like out of energy after the in the steep part. We are here now, and Timmy is chopping wood. There is a lot of chopped wood. מי מת? יש דרך שיהיה מואר בפנים? לא, פנסים. עובדים על אש. Oh, damn. חשבנו שברגע שנגיע לבקתה, הצרות שלנו ייגמרו, אבל המציאות היא שצריך להתניע את הבקתה. הגענו ממש לקראת החושך. מתחילים תכף להכין אוכל, להתארגן על החיים שלנו, להוריד נעלי סקי. כן, לעשות שיהיה פה נחמד, כי כרגע נחמד, אפל. ואז פשוט נקרוס לישון. אין פה גם אור, כאילו... יש גם לנו הרבה זמן עד שנקרוס לישון, עד שנכין אוכל וזה. יש פה ארון עם מלא בולי עץ לתנור, אבל הם פשוט לא בגודל הנכון להיכנס לתנור. הם לא עוברים בדלת. One eternity later. עכשיו יש קצת אש. אבל העשן נכנס לנו לתוך החדר. A little bit of fire and smoke in the air. We're having fun. אנחנו חייבים אש גם כדי להעמיס שלג. המים בפקוקים שלנו קפאו ובינתיים אנחנו נעזרים בגזייה, אבל כדי באמת לחיות פה צריך להעמיס כמויות שלג די גדולות. חוץ מזה יש לנו דליפת עשן בערובה. הידד. כשממיסים שלג יש לזה די מגיל, יש לזה מין סליימי כזה, ואפטר טייסט. זה ממש מרגיש לי כמו הישרדות ברגעים האלה. קר פה. מאושן פה, צריך להוציא מפה את האשן ולחמם פה, וזה נוגד אחד את השני. וזה קשה. לא חשבת שזה יהיה אחד האתגרים, נכון? לא, בכלל לא. כל כך קר פה שזה כבר קר. Of course. Yeah. Do you have like a special shot in mind for tomorrow?
depends on the spot. So Timmy and I are going to look at the spot and Timmy says what he wants to ride. So we look from above and then... Probably from below first. Ah, really? Is there like a policy for not ruining the shot with foot tracks? Yeah, walk around it. Don't make any tracks. אז זה היה הפרק השני של הסרט. בפרק הבא אנחנו רואים מה צריך לעשות בערים כדי לשרוד, פלוס את כל האקשן של הקפיצות של טימי ודינו. תודה רבה לתומכים שלנו באתר ובפטריון, שתומכים לנו בכמה שקלים בכל חודש, ובעיקר זה עוזר לנו ליצור בלי תלות בחסויות חיצוניות. כמו הסרט הזה למשל, לא היה לנו פה ספונסר, אז זה ממש עוזר שיש לנו תומכים. אז תודה לכם. אם אתם רוצים לראות את הגרסה המלאה, אז היא נמצאת כבר עכשיו באזור התומכים שלנו באתר. ואם לא חפרנו על זה מספיק, אז גם עשינו הקרנה של הסרט הזה בקולנוע. זה היה ממש מגניב לראות אתכם ואת התגובות שלכם בלייב, ואחר כך גם לדבר על הנושא ועל תהליך היצירה. זה היה ממש נחמד, ואנחנו מתכננים לעשות עוד כאלה. כמו למשל הטרק שעשינו בים המלח. טרק לאורך כל החופים במשך כמה ימים, שהוא היה ממש מאתגר ויפה ומעניין. אז אם בא לכם לקבל זכות ראשונים על האירועים האלה, זה משהו שהתומכים שלנו מקבלים, פלוס הנחה של 50% על הכרטיסים. אם בא לכם לתמוך, אנחנו ממש נשמח. וזהו. פרק הבא יעלה בהמשך. ביי. לא, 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 לא! פיצה, פיצה!